ארדי, בוקר טוב. שבת שלום. שבת שלום. ונסיים בשטח זרעי סבור. יש אישור חתום על ידי מג"ד. זה בשבוע שעבר. היינו פה, סמג"ד אמר, קו החורשה, קו הטרסה, אין שום בעיה. לא מבין למה השבוע צריך לסגור את זה. אז תבררו את זה בבית משפט. לא, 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 רגע, זה לא כל כך פשוט העניין הזה. מה פתאום סגירה? בניגוד לכל ההוראות. סיימת? יש, לא, לא סיימתי. תבר, הלאה, תבר. אוקיי. יש הנחיות מאוד ברורות של יועמ"ש איו"ש, מתי מותר לסגור שטח, אוקיי? הן מחייבות אפילו את המח"ט על פי ההנחיות האלה. אסור לסגור שטח בצורה שמונעת מאנשים לגשת לאדמותיהם באופן חד משמעי, אלא אם כן תנאים מאוד מאוד מוגדרים. התפתח חיכוך ואי אפשר לפתור אותו בדרך אחרת. אין חיכוך. אין אף אחד. סיימת עכשיו, אתה נותן לי הרצאה, אני לא מחפש הרצאה עכשיו. יכול להיות שאתה לא רוצה הרצאה. מה שאתה אומר, אני מצפה, אותי לא מעניין שום דבר. הריתי לך צו, ברוך המתוחם, אני מבקש מכם, 5 דקות לא הייתם פה. לא תהיו פה 5 דקות, אתם תמשיכו להישאר פה, אני אעצור אתכם. אל תרים ידיים. אל תרים, תזוז, אני מתח את הכבישים שלי. למה אתה נוגע בי? אני לא עושה חכרום, מה אתה נוגע בי? עצור על מה? יקיר. למה אתה נוגע בי? בוא, קח אותו למעלה. קח אותו למעלה. אתה עצור, קח אותו למעלה. על מה אתה עוצר אותו? עצור, קח אותו. אתה רוצה גם להיות עצור? קדימה. ורדי, קדימה, בוא אחורה. מה אתה לוקח אותו? לא עשה כלום. הוא לא עשה כלום. תעצור גם אותי, נו, מה זה לא? תעצור גם אותי. קח אותו גם. אתה מפר כרגע צו שטח צבאי סגור. לא תעזוב את השטח, אני אעצור אותך, כן. מה, אם אתה תלך לשם, אתה תעצר, השאלה אם זה...